מה שבאמת, מבחינתי, מה שאתה רוצה, טוב, אתה רוצה שאני אעבוד, יעבור, אז אני מרוצה בכל מקרה אותו דבר. כי אם באמת היית מרוצה אותו דבר, אז לא אכפת לך אם את עובדת או לא. אוקיי, אז מה הבנת? אני אומר לך את הדברים איך שהם. אומר לך את הדברים איך שהם. מה הבנת? מה צריך לעשות כדי שתעבדי? יתרונות של בעצם של לא לעבוד. ולרשום יתרונות של העבודה. ואת היתרונות של לא לעבוד, היתרונות של המעט ולהרוג. נכון. בדיוק, את צריכה לעשות שכנוע עצמי. את צריכה למצוא דרך או להתחיל לשנוא את היתרונות האלה. או לחשוב שהיתרונות האלה הם רעים. או לחשוב שאת היתרונות האלה תשיגי גם בלעבוד. אבל זה סותר את מה שאתה אומר. נכון. אבל היא ריקשה... הנה, אתה גילית שזה סותר את מה שאני אומר, ואני אומר שזה נכון. מה לא בלסתור את מה שאני אומר? לא, אני אסביר למה אני מתכוון. רגע, סותר את מה שאני אומר? מה שאמרת לך. אוקיי, אני סותר את מה שאני אומר. לא, בסדר, אבל אני אגיד לה... יופ, אז רגע. אני אמרתי לה, תגידי רק את האמת, תמיד. אמרתי לה, רק... תגידי רק את האמת כל הזמן, never ever, לא. אמרתי לה, תגידי את האמת לגבי משהו ספציפי. ובתחום ובשאר התחום, תשקרי. לא, אתה כן היית מאוד נחרץ דרך אגב. הייתי מאוד, לא, זה לא נכון, לא, לא, אז אני אחדד, לא, אז אני אחדד. הייתי מאוד נחרץ לגבי זה... אל תשקרי. לא, הייתי מאוד נחרץ לגבי זה, אל תשקרי. מה זאת אומרת אל תשקרי? תעשי טובה לעצמך ותזכרי שזה לא משנה. אל תשקרי בפנימי. עוד בחיצוני, כדי לכל, את צריכה לשקר. תתחיל לשקר, מה יש לך עם השיגור? אתה אמר לי לשקר את עצמי. לא. אני אסביר לך. מה אני אומר? לא, לא לשקר את עצמך. אם אני לוקחת את היתרונות, ואני עכשיו אומרת לעצמי, אוקיי, לא קיימים היתרונות האלה. עוד פעם. של המ... לא, זה לא קיים בשבילי. נכון. לא, בלי, אבל למה אתה לא יודע את עיקרון הזה? מה? כי היא ביקשה משהו ספציפי בהתחלה. לא, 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 אני איזה משהו. לא, כי הוא יודע שהפתרון הזה, היא תעשה גם ככה משהו. אתה כבר החלטת שאני יודע שזה שם, בגלל זה אני נותן לה. תקיד בי. מה אתה יודע? תקיד בי. אני אסביר לך משהו אחר. אתה קשה לך להבין אותי, כי אתה משקר. במה אתה משקר? אני אסביר לך במה אתה משקר, ולמה קשה לך להבין אותי, ואיך זה קשור. אתה משקר ואתה מבדיל בין לשקר לבין להגיד את האמת. ואתה אומר, רגע, אבל אם אני אומר את האמת, אז זה אחד. אז איך אני יכול להגיד שזה יותר טוב מזה? לשקר. אבל זה מה לדבר. ולכן אני לא מדבר איתך על הדבר הזה. אני במקום אחר, שמבחינתי זה לא סותר בכלל. אם היא תגיד לעצמה מספיק את האמת, אז היא תוכל להגיד, הצורה הזאת זה מושלם, וזה יותר טוב מהשאר. הדבר היפוכו. נכון שיש פה דבר היפוכו, אז מה? גם הצד אחד את חושבת שזה מושלם, וגם הצד שני, זה יותר טוב מזה, אז מה קרה? זאת אומרת, לא, אני לא רוצה לשקר. זה עצמו שאתה אומר, אני לא רוצה לשקר, זה עצמו שקר. כי אתה אומר, לא. אומר, או זה או זה. לא נכון. אם תהיה מספיק כי שמת, אתה תגיד, אני גם יכול להגיד אין הבדל, וגם יכול בו זמנית להגיד מה יותר טוב ממה. מעניין. אתה הבנת? יפה. עכשיו בוא נמשיך. אני אומר לך, אל תשקרי לעצמך, ותחשבי, שפה תהיה יותר מאושרת מפה. תביני שתמיד את יכולה להיות מאושרת. בין אם את רוצה לעבוד, ובין אם את רוצה לנוח, ובין אם את חושבת שזה משנה, בין אם את חושבת שזה לא משנה. עכשיו, אני מסביר לך שבפרקטיקה, ביום-יום, את צריכה להבין שבסוף, כדי לעשות פעולה, את צריכה כרצון לעשות את הפעולה. ורצון לעשות את הפעולה, פירושו, מחשבה שאומרת, זה יותר טוב מזה. יותר טוב, לא גם טוב, יותר טוב. מספיק טוב, שאפילו אני מוכן להתאמץ למענו. לא, שזה לא רע אם אתה חושב שזה שווה. אבל זה כן רע אם אתה חושב שאתה מפספס משהו. אם היית חושבת שזה שווה לגמרי, אז זה לא רע. זה לא רע, מה אכפת לי אם זה אותו דבר? אבל אם את חושבת לא, אבל אני מפספסת משהו ולעבוד יש איזה יתרון. זאת אומרת... העולם שלנו הוא בנוי על סמך דבר, על סמך כן אף להפריד בין דבר לדבר, כן להגיד האושר שלי תלוי במשהו. כי אם היא לא תגיד האושר שלי תלוי בעבודה, אז היא לא תלך לעבוד. את כן צריכה להיות תלויה רגשית. אבל אז אני כן צריכה לשקר את עצמי בשביל זה, כי אני לא מרגישה ככה. לא, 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 רגע, סליחה, הבנתי. לא, לא, רגע, חכי. תקשיבי, יש לי עוד אופציה בשבילך. להיות אשת אמת ולסבול, זה מתאים לך? תגידי את האמת. או שתשקרי, מה שבא לך.
תקשיבי, יש לי כמה אופציות. אופציה אחת אומרת, תראי, האמת, להיות אשת אמת, ולא להתכחש, ולא לשקר את עצמך, יש לזה עלויות. את יודעת מה העלות? לסבול, הנה, את אשת אמת. את לא מוכנה לשקר ולהגיד שאת רוצה לעבוד יותר מאשר לא לעבוד, והנה את סוברת. מוכנה לסבול? תסבלי. עכשיו, אם היית באמת אשת אמת עד הסוף, גם לא לך את כל הברדק הזה בראש. אבל מה הסיפור אצלך? את אומרת, תראה, אני בתוכי, אני לא רוצה להגיד שאני רוצה את זה יותר, לעבוד מאשר לא לעבוד. זאת אומרת, אתה לא רוצה לשקר, נכון? מה את אומרת? במה את לא רוצה לשקר? את לא רוצה לשקר של העבוד? אני חושב שלא רוצה לשקר או לא. איך אני יכולה לשקר את עצמי? אם אני מרגישה ב... זאת אומרת, אני יכולה לשקר את עצמי בראש, זה מה שקורה. נכון. שאני כן בראש משקר את עצמי, אבל דחת בסופו של דבר, מה שקורה זה מה שאני מרגישה. לא, אז לא. ומה שאני מרגישה זה שלא בא לי. יפה, רגע, רגע, הבנתי, שכאילו לא בא לי לזוז. אז אני אומר, אז אני אומר, אז אני אומר, אז תקשיבי, לא, לא, תקשיבי, אבל אני מזגזגת פה, כי את אומרת, אני מרגישה שאני רוצה לא לעבוד, אבל רע לי מזה שאני לא עובדת. אז תחליטי, את רוצה לא לעבוד? או רע לך מזה שאת לא עובדת? תחליטי, אני מבדך, מה את רוצה? אבל את איפשהו בכל מקרה משקרת את עצמך, כי אם את יותר רוצה לא לעבוד, אז למה את מתלוננת? אבל את רוצה יותר לא לעבוד. נכון? מה את מרגישה? מה שאני מרגישה זה שאם לדוגמה עכשיו הייתי בעבודה, כן? מה האמת? מה את רוצה יותר, לעבוד או לא לעבוד? מה את מרגישה? אמרת אני לא רוצה לשקר, מה את מרגישה? אני לא מצליחה למצוא את המשהו, את המניע שיהיה ברצון שלו קצת יותר חזק שיוציא אותי מהמצב שאני נמצאת בו עכשיו. אבל מה המצב? עכשיו המצב הוא שאני לא עובדת. זה לא בגלל שאני רוצה לא לעבוד, זה בגלל שאני... לא רוצה לעבוד. אין לי רצון שיותר גדול לעבוד. זה אותו דבר, זה אותו דבר. להגיד אני לא רוצה לעבוד, פירושו יותר נוח לי להישאר בבית בבוקר. בסדר? זה הפירוש, לא צריך לסבך את זה. אבל זה לא כל כך נכון, זה גם לא נכון. למה לא נכון? כי גם כשאני בבית, אני... תקשיב, יראה, בואי נעצור. כן, גם כשאת בבית? אני כן רוצה לעבוד, אז למה את לא הולכת לעבוד? זה מה שאמרתי, שנוח לך להישאר בבית. זה דוגמה שאמרתי. אז למה את מתלוננת? את אומרת, לא, אבל אני לא רוצה את זה שאני בבית. אני רוצה בכלל לעבוד. אבל למה את לא עובדת? לא, כי אני רוצה להיות בבית, אני לא רוצה לעבוד. תקשיבי, לא תעבדי עליי. מה את אומרת? מה האמת? האמת היא שאת גם רוצה לעבוד, וגם לא רוצה לעבוד. למה? כי גם בלעבוד יש יתרונות. גם בלעבוד יש יתרונות. עכשיו אני כמעט בטוח, כמעט בטוח, שאם היית עובדת, לא היית מתפטרת. זהו, זה בדיוק מה שעשיתי. שלא הייתי זזה מהמצב. נכון, זה מה שאני אומר, כי את כבר... זאת אומרת, אם בכל מקרה בסוף אני אסבול פה ופה, בשביל מה לשנות, בשביל מה להתאמץ כדי, בשביל מה להתאמץ לעבור בית כלא, זה לא תנאים. אוקיי. הסתכלות, עניינים. אה, זה מראה שזה, אולי בשביל הגיוון. אולי בשביל האוויר שיש בדרך, שתבוא בית כלא, בית כלא, תוכל בדרך, תראה את הציפורים. לדוגמה. מבינה, אז אולי שווה לגוון בשביל עשר דקות שתרגישי איזה מאושרת אני. עד שתהיה אולי לה עוד פעם. עכשיו תסתכלי, מה שאני בעצם בא לומר שאת לא מרוצה לא פה ולא פה, ואת מקטרת. תכלס. זה כאילו... לא שאני לא מרוצה לא פה ולא פה, אני פשוט לא מצליחה להעביר את עצמי מפה לפה. למה? ואת רוצה להעביר את עצמך מפה לפה. אז תעביר את עצמך מפה לפה. עוד לא החליטה אני רוצה או לא לחליטה. אבל זה לא כל כך נכון. יש לה גם את היתרונות של זה וגם את היתרונות של זה. אני כן מרגישה שבראש החלטתי, אבל אני לא מצליחה להביא את עצמי לעשות את זה. אל תחרטטי אותנו, תקשיבי, בלב שלך. תקשיבי, בלב שלך. אם אני חרטטת אותך, ועכשיו אני אומרת את זה בשיא הכנות, אם אני חרטטת אותך, אז כנראה שאני חרטטת גם את עצמי, ואני חושבת את זה. אז אני נחם אותך. אז אני נחם אותך. נכון שאת רוצה כבר לצאת לעבוד, ויש לך רצון גדול, אבל עדיין אפילו חצי אחוז, אפילו בקטנה, הרצון החזק יותר הוא להישאר בבית ולא להזיז את עצמך. כי מספיק שהיה עולה... אפילו 50-50 אבל. כן, אפילו... זהו, אפילו זה יפסיד להגיד. נשאר במקום מעשת. אז לכן את נשארת, כי את כבר במקום הזה, וזה אותה יתרונות פה... אם 51 אחוז היית רוצה לעבוד, היית הולכת לעבוד. מספיק שהיה עוד אחוז, אחד או אפילו חצי אחוז, שאת אומרת, יאללה, זה נראה לי כרגע יותר טוב. היית זזה מעצמך, כאילו זה כבר לא הייתה מלחמה, אבל מלחמה היא כשניהם, כמו שאת אומרת, זה טוב וזה רע, וזה טוב וזה רע באותה מידה, אז למה שאני אזוז בכלל?
אם אני רואה, כאילו, מה עשיתי פה? נכון, בדיוק. אבל אז פה, אתה יודע, זה לא שכנוע עצמי. אם באמת את רוצה לצאת לעבוד, בואי נגיד שאם היית חייבת לצאת לעבוד עכשיו, אז לא, לא, המציאות לא הייתה שואלת אותך. היית מוצאת את החצי אחוז הזה שאני חייבת פרנסה עכשיו וחייבת את הכסף הזה. והיית יוצאת החוצה. אבל כרגע זה עדיין לא המקום הזה. אז כאילו חבל לך לסבול, חבל לך מלחמה עם עצמך. כי אם באמת כבר תרצי לצאת ותמצאי את הסיבה כן, אז תרצי כבר. בינתיים את פה, ואת אומרת למה אני לא שם, ואת סובלת. אז לפחות תהני מאיפה שאת. תגידי, כרגע אני מבינה שזה מה שאני רוצה, זה מה שאני עושה. נכון שאני רוצה גם את הצד השני, אבל להבין שאת רוצה יותר את זה כרגע, אלא אם כן לא תהיה לך ברירה, ואז לא תהיה שאלה. אני רוצה להגיד משהו לגבי... רגע, אבל אני אראה אותו, כי מה אתה רוצה להגיד? שהידיעה הזאת, הידיעה עצמה, זה משהו שאני ככה עשיתי עם עצמי, שהידיעה עצמה שאתה, אתה כבר לא מספר לעצמך שקרים, לא מלחמת את עצמך, אתה מבין באמת שזה מה שאתה רוצה. זה עצמו עושה את העבודה כבר. אבל מה הבעיה בזה? הבעיה שהיא מבינה שהיא רוצה להישאר בבית, אבל היא מבינה שאתה 50% רע לבית. לא, אבל אם אתה מבין, אם אתה מבין, שאתה אומר, אוקיי, אני רוצה ללכת לעבודה, אבל אני יותר רוצה לשבת בבית, זהו, זה נגמר. אני לא מסכים איתך. בסדר. נסביך למה לא. למה? כי אם את מה אתה אומר? אתה אומר, זה שאתה מבין שאתה רוצה לשבת בבית. זה לא שאני רוצה. אני לא מסכים איתך. באופן יחסית כמובן שזה לא עושה לך את כל הבעיות, אבל... זה, תראה, אם נגיד רע לך מאוד מזה שאתה בבית, אוקיי? רע לך מאוד. אז אתה אומר, אם תבין שאתה רוצה בכלל להישאר בבית, אז לא יהיה לך רע. באמת, שאני רוצה להיות... אבל זה לא נכון, אבל זה לא נכון. אוקיי. כי אם אתה תבין שאתה זה שרוצה להישאר בבית, אז יהיה לך פחות רע. לא שזה יהיה לך רע בכלל. למה שזה יהיה פחות? זה לא, מה עושים עם החלק שכן? בסדר, קודם כל, הבנה הזאת... אין לך, חכה, בוא נדייק. לא, אבל זה... נגיד לדוגמה, שהיא תאמר, אז תדרגי כמה רע לך מזה שאת לא הולכת לעבוד. היא אומרת 80%. רע ל-80%. אז היא תאמר לה, וכמה את באמת רוצה לעבוד? לא יותר מ-50%. אם היית רוצה יותר מ-50% לעבוד, אז קודם כל, אם את מכירה בכך שאת רוצה להישאר בבית בבוקר, אז וואלה, אז את פחות עצבנית על זה שאת לא עובדת. את עדיין רוצה. קודם כל לא, עדיין יהיה לך רע, עדיין יהיה לך רע, כי 50%... זה פחות מוריד את העומס. בסדר, פחות, אבל זה לא פתר את הבעיה. 50%. רגע, חכי רגע, קודם כל אני אומר שיהיה לך פחות רע מזה שאת לא עובדת, כי תביני זאת, אני 50% גם לא רוצה לעבוד. אבל זה בדיוק העניין, שלא רע לי כל כך מזה. אם באמת היה לי חלק מזזה, הייתי מתחילה לעבוד, אבל לא באמת רע לי, כמו שהיא אמרה. אז ממה רע לך? אז מה את רוצה? אבל לא, אבל לא. כי אני רוצה לזוז כבר, אני מרגישה תקועה. היא לא החליטה, היא באמצע. אבל להגיד את זה, רגע. רגע, חברים. סליחה, אנחנו אחד אחד עובדים מסודר. תקשיבי שנייה. כשאת אומרת, אני מרגישה תקועה, מה, אוקיי, אז רע לך מזה שאת מרגישה תקועה. אם היית מצליחה לרצות יותר את זה שאת בבית, זה לך גם טוב באותו מידה? את מרגישה תקועה, כאילו, רע לך מעצם הקונפליקט, או רע לך מזה שאת לא שם? מה רע לך? אבל אתה יכול להגיד, תראה לי מזה שאני תקועה, אני צריכה להגיע להחלטה, או שאני מאושרת מזה שאני בבית וזהו, או שאני הולכת לעבוד וסוגרת את העניין. זאת אופציה אחת, ואז בעצם זה כיוון אחד, איך מביאים אותך להבנה שזה שווה וכו' וכו'. אבל אני שמת אותך בהתחלה, את אמרת לי, לא, אני רוצה שתגרום לי ללכת לעבוד. אז אני מסביר לך, ללכת לעבוד, המוח שלך, לשמחתך ולרעתך, הוא גם, יש לו יכולת להאמין. ואני אומר לך, שאם תעברי את השטיפת מוח הנכונה, זה יגרום לך ללכת לעבוד. מהי השטיפת מוח הנכונה? אני מסביר לך איך עובד המוח שלך. את לא חכמה כמו מה שאת חושבת, את הרבה יותר מזה. סתם, תקשיבי, אני מתכוון להגיד כזה דבר. אתה רוצה להגיד גם ככה. לא, התכוונתי להגיד משהו אחר. את לא מספיק חכמה, את אפילו טיפשה. אני אסביר לך מה הכוונה. אני התכוונתי למשהו ספציפי. אם היא הייתה רק חכמה, אז כל פעולה לפני שהיא הייתה עושה, הייתה צריכה לחשוב, לנתח, ואז לא היה לה שום אמונה. אבל למזלה, הטוב או הרע, היא לא רק חכמה, ויש לה גם יכולת להאמין. ואם את תחשפי את עצמך לדברים שיגרמו לך להשתכנע ביתרונות שיש בלעבוד, אז המנגנון שלך ייקח אותך לעבוד. כאילו זה מעצמו יקרה. פשוט, מה לדוגמה, מה היתרונות בלעבוד? שאם תעבדי, תוכלי יותר לקנות דברים, נכון? את רוצה דבר שיגרום לך לעבוד? יפה, תלכי בבוקר לשופינג, ותעצרי לה את כל החלונות רעב, ותגיד אני רוצה את זה. תראי שתוך שבוע את הולכת לעבוד.
אל תגידי לי שלא. אני מסביר לך. לא עשית את זה מספיק, תקשיבי טוב. אני מסביר לך. אני מסביר לך למה. את יודעת למה זה לא עובד? כי כשאת חוזרת הביתה, את רואה את היתרונות שיש בלא לעבוד, נכון? מסקנה, תישארי פחות בבית באזור של הנוחות שלך, ותצאי יותר למקומות שיהיה לך פחות נוח מזה שאת לא עובדת. תפזזי כסף. אני מסביר לך, אני מסביר לך איך המנגנון עובד, ככה עובד המנגנון. בסופו של דבר יש יתרונות, בסופו של דבר יש יתרונות וחסרונות בלעבוד. גם בלעבוד, גם להישאר בבית. יש בשני יתרונות וחסרונות. ואם את רוצה לעבוד, את רוצה להיכנס לגוב הרעיות, פשוט תתחילי לגוב הרעיות, לא בלעבוד, בלשכנע את עצמך שזה יותר טוב מזה. זכותך, סבבה. את צריכה להשתכנע שיותר טוב לעבוד. כל כך להשתכנע, כן כך שתהיה מוכנה לוותר, אז שאת יכולה לקום עליי שבא לך, נגיד. כאילו, אני כל כך אהיה מושרת אם אני אעבוד, שאני מוכנה לקום שלה קודם. מוכנה לקום משעון מעורר. בסדר, נגיד. שזה לא בהכרחה, כי יש יתרונות גם בלעבוד. מה יש לך לישון קודם? קומי לעבוד. קומי לעבוד, מה יש לך? עצלנית, קומי לעבוד. יאללה, כולם פה עובדים, טענתי איתי בעצלנית כזו. תקשיב, מה שאני בא להגיד, תחשפי את המוח שלך. המנגנון שלך הוא לא רק מנגנון שכלי. אם הוא היה רק מנגנון שכלי, אז גם לא הולך את הצרה של עכשיו. כי אם הוא היה רק שכלי, אז היא גם לא הייתה מאמינה שיש משהו יותר טוב ומשהו, ואז היא גם לא הייתה נכנסת לקונפליקט. אבל את גם מבינה דברים מסוימים, ואת גם מאמינה שזה יותר טוב מזה, ואז את מסתפכת. מה שאני בא להגיד, יש לך כמה נתיבים. השאלה תמיד מה את רוצה. את רוצה להיות מאושרת מזה שאת בבית? את רוצה להיות מאושרת מזה שאת בבית? אם את רוצה להיות מאושרת מזה שאת בבית, את צריכה לשאול את עצמך, מה אני רוצה? אני רוצה להיות מאושרת מזה שאני בבית, יש מסלול אחד. אני רוצה להגיע לאיזה מצב שלא אכפת לי אם אני בבית או לא, יש מסלול אחר. אני רוצה להגיע למצב שאני רוצה לצאת מהבית, יש מסלול אחר. פשוט תראי לי מה אני רוצה, עכשיו את יכולה לרצות את שלושתם, אז סבבה, אבל צריכה כל אחד בפני עצמו, אי אפשר מן השמאלה. מה שאני בא להגיד בפרקטיקה, תרשמי על דף את הדברים, את היתרונות בלעבוד, תרשמי על דף את החסרונות שיש בלהישאר בבית, אוקיי? תרשמי על דף את היתרונות שיש בלהישאר בבית, ואת החסרונות שיש בלעבוד. עכשיו, היתרונות שיש בבית, את יורקת עליהן. אומרת, לא נכון, זה לא יתרון בכלל, זה... עכשיו, החסרונות שיש בבית, עכשיו, החסרונות שיש בלהישאר בבית, פשוט תקריא את זה כמה פעמים, את החסרונות, כמה פעמים תקריא את זה. אוקיי, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שיכנס להכרה לי פה, אני חייבת לעבוד. עכשיו, החסרונות שיש בלעבוד, צריך לה פתאום, זה לא חסרונות בכלל, זה סתם, זה מבולבלת כנראה, זה לא חסרונות. והיתרונות שיש בלעבוד, תגידי, זה חשוב מאוד, איך אני יכולה... זה המנגנון, עכשיו, אל תחשבי שאת כל כך חכמה שזה לא יעבוד עלייך. זה יעבוד עלייך, כי המוח ככה עובד. ככה המוח עובד. עכשיו, אם לא בא לך לעשות את זה, אז אל תעבדי על עצמך. לא, ואם לא בא לך לעשות את זה, מה אני עבוד על עצמי? מה פתאום? אז תפסיקי לעבוד על עצמך, זה לא משנה אם את בבית עובדת. חלס, מה את כל כך מתלוננת? מה אכפת לך איפה את נמצאת בכלל? פשוט תנקטי צד. אתה תגיד, לא, מה פתאום? שאני אשקר? מה פתאום? אז למה את משקרת? מה זה משנה אם את עובדת או לא? מה זה בכלל משנה? מה זה בכלל משנה אם את בבית או לא? מה אכפת לך?